ברשות הקהל הקדוש, נגיד משהו לכבוד פרשת תולדות. יש את הדרוש של הרב קוק, מדבר שור, מי שמכיר, שהרב קוק מתקשה בשאלה מאוד גדולה, מה היה אב אמינה של, של, של יצחק, שיצחק אהב את עשיו כציד בפיו, לכאורה, יצחק צריך לדעת מי זה עשיו, למה הוא אהב את עשיו, ורבקה אוהבת את יעקב, ואחר כך הוא שואל, ואם ככה, אז למה בסוף, הוא, ברגע שהוא מגלה שהוא בא במרמה והוא לקח את הברכה, הוא גם ברוכי. אז אומר הרב קוק דרוש ממש חשוב וממש נפלא ויסודי. הוא אומר, אברהם, יצחק ידע שיעקב הוא איש תם יושב אוהלים, הוא צדיק תמים, יושב בישיבה, בכל יום בכולל. יהודי צדיק, אבל חנון קצת. אמר יצחק אבינו, אני יודע מה יש לנו עסק. פה יש פה חיזבאללה וחמאס ואיראן ועיראק וסוריה. ישמעאל וכל האויבים האלה, איך יעקב התמודד איתם? אז אמר, כנראה עשיו, איש יודע צייד יסדר, יודע להילחם, הוא יכול להקים מדינה, ויעקב יושב בכולל, ועשיו ייתן לו מייסר, הוא יחזיק את הכולל, ייתן לו מעונות, וייתן לו את זה. אבל אחרי שראה שיעקב יש לו פטנט מיוחד, הכל כל יעקב, שהוא עוסק בתורה, והלב שלו כולו עסוק בתורה, אבל הוא יודע ללבוש ידיים ידי עשיו, זה בחינת אדמוני, עם יפה עיניים וטוב רואי, אמר גם ברוך יהיה, הוא ראוי לברכה. ועל מה באמת יעקב אבל נלחם? לקבל את הבכורה. מה זה הבכורה? אומר רש"י, עבודת בית המקדש. וסבא אמר, אני צריך עבודת בית המקדש, אני אוכל למות, מה אני צריך עבודת בית המקדש? אז אנחנו צריכים עוד מזה, את הנקודה של יעקב, לא לוותר על עבודת בית המקדש, אנחנו רוצים את הבכורה. נקודה האחרונה קטנה, איך יכול להיות שסב נולד ראשון ויעקב הבכור? כי הקליפה קדמה לפרי. רואים פה גם כן הקליפה, קדמה לפרי. אבל מי באמת האני? האני זה השכינה, האני זה שאנחנו בני מלאכים, האני זה הנשמה הטובה. והיצר הרע הוא לא האני שלי, לכן הוא לא בכל. למרות שהוא השתלט ראשון, כי לפתח חטאת רובץ, אבל האני האמיתי שלי, זה הנשמה האלוקית הטובה. ולכן זה הבכור, וגם פה האני של המקום הזה, זה השכינה הקדושה והקדוש ברוך הוא, והבן שבחה מוזמן לצאת לפנות את מקומו. עכשיו אני יודע שאני בן המלך באמת, ואתה בן השפחה באמת, ברכיכם השם מציון.